גם אם לא לחצתם, אני בטוחה שזה היה קשה לצפייה. היי, אני מיכל, מנכ"לית עמותת הכפתור האדום, אני נלחמת בבריונות ברשת. כולנו נתקלנו בשלב כזה או אחר בחיים באלימות ברשתות, מפוסט פוגעני עד כללה, תמונה לא ראויה או סרטון שהופץ. אנחנו שם כדי להסיר את התכנים האלה. הכפתור האדום הוא אמצעי ייחודי לדיווח על תכנים פוגעניים ברשתות החברתיות. הכפתור האדום מגיע כתוסף חינמי שאפשר להוריד לדפדפן או כאפליקציה. ברגע שמורידים את הכפתור האדום, ניתן להעביר לנו דיווח אנונימי, ואנחנו פועלים בשני מישורים. אחד, להסיר את התוכן הפוגעני. יש לנו שיתוף פעולה רשמי עם פייסבוק ואינסטגרם ויוטיוב ואתרי תוכן ישראליים. אנחנו נעזרים גם במשטרת ישראל, ביחידת הסייבר, במקרים של אובדנות או פגיעות עצמיות. ושתיים, הכוונה לסיוע טיפולי. אנחנו נפנה את הנפגע מבריונות ברשת לגורמי הטיפול המתאימים. פעילות הכפתור האדום מצילה חיים. עד היום פעילות העמותה הצילה את חייהם של למעלה מ100 ילדים ובני נוער. כדי להמשיך בפעילות החשובה הזו, אנו זקוקים לכם. תשתפו, תפיצו, תתמכו בכפתור האדום.